שלום חברים, כאן מובי גיא, והלכתי לראות את הסרט מורעל, מליגנט. סרטו החדש של ג'יימס וואן, שכמו שאתם יודעים, יצר את לזמן את הרוע, יצר את המסור, את הרוע שבפנים, תכלס, במאי אימה מאוד מוכשר, שאני כבר אמרתי כמה וכמה פעמים שאני חושב שהוא בין הטובים יותר של השנים האחרונות. בנוגע לסרט, אני לא כל כך הבנתי מהו לפי הטריילרים, ואת האמת אחרי שראיתי את הסרט אני אפילו חושב שהטריילרים לא באמת ידעו איך למכור ממש את הסרט הזה, וזה היה לא הכי ברור. והתוצר הסופי הוא מאוד לא מה שאתה חושב שהוא מהטריילרים, אבל עדיין היה לי עניין, כי זה ג'יימס וואן, ואני יודע שהוא עושה סרטי אימה טובים. הסרט בעצם מספר על בחורה בשם מדיסון שנתקלת בכל מיני חזיונות כאלה של אירועי רצח כאלה, והיא חושבת אולי זה אומר לה משהו, אולי היא יכולה לחזות את זה, ואולי כנראה יש גם לדברים האלה משהו שקשור לעבר שלה גם. אני לא רוצה לפרט יותר מדי על העלילה יותר, כי אני לא רוצה לעשות לכם ספוילרים. אבל עכשיו באמת, אחרי שראיתי את הסרט, אני יכול להגיד לכם שאם יש משהו שאפשר להגיד על מורעל, זה שזה סרט שאני לא הולך לשכוח בחיים. ואני די מעריך אותו בגלל זה. הקאסט של הסרט הוא טוב. אנבל וולס, שהיא משחקת את התפקיד הראשי, אני חושב מאוד מחזיקה את הסרט, ואתה מרגיש הרבה סימפתיה אליה לאורך איך שהסרט מתקדם. האווירה של הסרט היא מאוד מותחת, אבל גם די קמפית במקום מסוים. וואן מוכיח למה הוא אחד מבימי האימה הטובים היום. הצילום של הסרט די מלחיץ ומרגיש הרבה פעמים כמו POV של משהו, וזה מוסיף למתח. אבל מצד שני, יש שם הרבה רגעים שהם יכולים להיות די מוזרים כאלה, מגוחכים אולי אפילו במקום מסוים, קמפ כזה. הרגעים המפחידים הם די מלחיצים, את האמת, הסצנות רצח למיניהן, אבל אני לא הייתי קורא להם ממש ממש מפחידים. כאילו, ביחס לסרטים הקודמים של וואן. יש, שוב, כמו שאמרתי, גם הרבה קמפ בסרט. אבל הסצנות המלחיצות, האמת, עבדו לא רע לאורך רוב הסרט, רובן, ואת האמת הן היו די גרפיות בעיקר מבחינה ויזואלית, כאילו דם ודברים כאלה. ואני יכול להגיד שאת האמת, אולי לפעמים זה היה too much אפילו בשבילי. כל הסרט באמת יש לו אווירה אפלה גם בויזואליות, והוא בכלל מיסטורי. זה סרט בסגנון של Who Done It, של מי עשה את זה, ואני די אוהב סרטים כאלה. את האמת בכללי הסרט הזה הוא די מקורי, ויש בו משהו מאוד מרענן כזה מבחינת האווירה שלו, שכאילו היא גם אפלה, אבל כמו שאמרתי, יש לה גם קצת קם. הסרט הוא בייחוד מוכיח שהוא מקורי כשזה מגיע לפאקינג טוויסט. עכשיו, אני לא הולך לגלות אותו, אבל אני אגיד כמה דברים. קודם כל, בקונטקסט של הסרט, ברגע שאתה רואה את הטוויסט, הוא מתחבר עם הדברים הקודמים. יש רמזים מטרימים כאלה בכל הסרט שאתה מבין, אתה מבין מה הם בעצם. והוא משתלב ותמיד עושה את הסרט יותר הגיוני ככה. מה שכן, זה טוויסט פסיכי, הזוי, ברמות כאילו, הרבה זמן לא נתקלתי במשהו כזה, אני יכול להבטיח לכם. ואת האמת, אם אני חושב על זה, הטוויסט הזה, הרעיון בו הוא כל מה שבן אדם נורמלי לא ירצה לראות. חבל מאוד שאני לא כזה. אני חושב הרבה מאיך שאנשים יתפסו את הסרט הזה תלוי נורא בטוויסט שלו. אני מצאתי אותו כמעניין והזוי וכמאוד מאוד מקורי, אבל אני אוכל להבין אם יש אנשים שלא כל כך התחברו לרעיון, ואני מניח שאותם אנשים גם יחסו את כל רצפת הקולנוע בפיפי כחלק מהעניין הזה. מה שכן, יש עדיין הרבה דברים בטוויסט, אני חייב להגיד שהם לא הכי מוסברים לגמרי, בייחוד כל מה שקשור לכוחות של הנבל, אני לא אפרט יותר מדי. וזה די קצת מוריד, אבל עדיין אני חושב שהוא עובד בקונטקסט של הסיפור, ובאמת, הוא הזיה. כאילו, אתם צריכים לראות את זה בעצמכם בשביל להבין על מה אני מדבר. לסיכום, אני יכול להגיד ש
מאוד מאוד נהניתי ממורעל, אבל זה לא סרט לכל אחד, בייחוד אם אנחנו מדברים על סרטי אימה. הוא עשוי טוב והוא די מקורי והוא ממש ממש קמפי, שזה עשה את חלק מהחוויית הצפייה שלו מאוד מאוד כיפית בשבילי. ואם יש משהו אחד שאני יכול להגיד לכם על הסרט הזה, וזה משהו שלא משנה מי יראה את הסרט הזה יחשוב, זה לא סרט שהולכים לשכוח. תיקחו את זה לאן שאתם רוצים. ציון סופי לסרט, 4 אקדחונים מתוך 5. אני הייתי מובגן, מקווה שנהנתם. אם אהבתם תחצו על לייק ואשכו להירשם לערוץ, ולחוץ על הפעמון הקטן ליד כפתור סובסקרייב כדי להיות מותקנים על כל סרטון שעשה בעתיד. ותכתבו לי בתגובה לסרטון מה אתם חשבתם על מורעל, ואל תגלו את הטוויסט בתגובות, באמת זה סתם דושי ואני אצטרך להרוג אתכם אחר כך. עד הפעם הבאה, אני הייתי מובי גיא, ביי!